צריך לפרק חלבון אחד מסוים מתוך הרבה חלבונים. הוא עכשיו קרה לו משהו. עלתה עליו מולקולת חמצן או הטמפרטורה כופפה אותו, והחלבון הזה הפך עכשיו לחלבון לא תקין. הוא הפך לכזה, הוא התכופף. אנחנו שמים מולקולה שנקראת יוביקוויטי, אנחנו שמים את נשיקת המוות. מדביקים עליו את תג המוות. תג המוות. אבל נשיקת המוות הזאת היא נשיקת חיים לתא. כי זה טוב לתא, כן. החלבון הזה נקרא בשם אוביקיטין. עכשיו היוביקוויטין קשור כאן. עכשיו החלבון הזה מסומן, ואז זהו, נגזר דינו. נגזר דינו, למות. אנזים מאוד גדול, נקרא הפרוטאוזום, והחלבון נכנס, מוכנס לחלל הפנימי שלו. מין קיבה קטנה, כמו חבית כזאת, או מתחינת בשר, אם אתה רוצה. תג המוות הוא בעצם דבק, זה בעצם תפקידו, שמחבר חלבונים פגומים, הוא בעצם המסעית שמביאה אותם אל בית המטבחיים, אל המקצצה, אל המתחנה, אל מה שאתה רוצה, והחלבון מתפרק. עכשיו, זה דבר חכם מאוד, כי יש לך כאן מכונה שמפרקת חלבונים, אבל היא חשוב מאוד לא לפרק את החלבונים הלא נכונים. לכן הוא לא יכול להזיק לחלבונים שבתוך התא, יש עוד 10,000 האחרים, כי רק מה שמוכנס פנימה, הוא מפרק אותו. עכשיו, מוכנס פנימה רק מה שמכיל את היוביקוויטינים. יש כאן מין רצפטור, מין קולטן כזה שמכיר אך ורק חלבונים שיש עליהם יוביקוויטינים. לכן גם זאת מערכת חכמה שמפרקת אך ורק חלבונים מסומנים. זה מה שגילינו, את הדבר הזה. ומסתבר שזה חשוב מאוד הדבר הזה, המסלקה הזאת, כי אם הוא לא עובד, חלבונים פגומים מצטברים, ואנחנו בעולם של מחלות.